של ירושלים ותורה מישראל. שלום וברכה. פרשתנו באמצע הפרשה, יש עניין קצת מוזר. אנחנו כולנו יודעים שיש את חטא המרגלים בתחילת הפרשה. אחר מכן, אחרי שהם מסיתים את העם, הם מתים במגפה. אני, בתור בן אדם שלומד את הפרשה, אני ממש מזועזע ולוקח לי קצת זמן לעכל את מה שקרה. וואו, היה חטא ענק, אנשים מתו. אבל מה? תורה לא מחכה, תורה ממשיכה הלאה, מתחילה לדבר על קורבנות. וזה ממש מוזר, למה היא מדברת על קורבנות? כי בעצם מה היא אומרת? זה כל העניין. הארץ, השם נתן לנו את הארץ הזאת. כשאתה מגיע לארץ, אתה צריך להקריב קורבן, להגיד תודה להשם. המרגלים פספסו את זה, הם לא הבינו את זה. כן, הם הגיעו לארץ, ראו את העוצמות, הם פחדו. הם החזירו את הפחד לעם. במקום להבין שאם השם איתנו, אין בעיה, הכל אפשרי. כמו שיהושע וכלב הבינו, כן? כי הם אמרו, אך בהשם אל תמרודו, כי לחמנו הם, שר צילם מעליהם, והשם איתנו, אל תיראו. כן, לא צריך לפחד מאף אחד אם השם איתנו. אבל מה צריך לדעת מתי ואיך לעשות את זה? שבת שלום.